אנחנו נמצאים בכ"ג אלול פ"ד, יום חמישי, פה מסיוף. היום כ-381 ימים מיום הכיפורים, מסיעתא דשמיא. דברים שאנחנו אומרים זה לעילוי נשמת כל מתי עמו ישראל, בפרט שאתמול היינו כ-12 חודשים מהטבח הנורא שהיה ביום שמחת תורה. עשרות אלפים הלכו לבתי החיים, להכיריהם, לקבר שלהם, עלו משפחות רבות, הלכו לכבד את יקיריהם במלאת השנה, ודאי לא היה להם קל. לפעמים זה לא אחד, זה משפחה שיש בה כמה שנרגו, לפעמים משפחה שלמה, קרובים. זה דברים לעילוי נשמת כל מתי עמו ישראל, רפואת כל חולי עמו ישראל, רפואת שמירה והגנה, לומדי התורה, תלמידי תורה והחיילים, השבויים, הפצועים, משפחות שכולות. לעילוי נשמת אותו ענק שבענקים, עמוד התפילה, ליבם של ישראל. מורי רבי שלום אהרון בן רחל, שהוא עשה אלפים ורבבות תפילות בעד עם ישראל. והיה מגדולי דולי שומרי הלשון. איך אמר עליו הרב צדקה? מגדולי הפרושים שהיו. זכותו יגן בעדן בעדכם, נשמת חברו רבי אורי נורי בן רחן, ומרדכי שלוש, מרבני הרצליה בן מזל טוב, ומרדכי אבואב, בנו של ידידנו, בן עזר אהרון, רות בת רחל, דאמנטה בג'ינה. וגם יהיה לרפואת הרבנית מזל עניאדו בטרינה, ארצות הברית של רפואה, בריאות, וכן דוד בן זוהרה, ודאי. ולרפואת מי שיכול להזכיר את הנין שלך, רב סופר, בעל כף החיים, רבי יעקב רחמי בן אסתר, וגם מי שיכול להזכיר, לרשום לו את מזל בטרינה. שבוע הבא, ראש השנה יהיה ביום חמישי. אז אנחנו ניפגש בעזרת השם במשך השבוע עם ידידי הרב עבאדי כבר בהרצליה, אם נזכה, אם אין לנו את הזכות. ושם נעביר שיעור לערב ראש השנה. אבל כאן במוסף לא נוכל להיות. אז אנחנו עכשיו נדבר גם בשביל ראש השנה. מכאן כל מי ששומע ושומעת יוכל להתפלל בעדנו שהשנה הזו שתבוא עלינו, פשוט ידידי הרב עבאדי, שנת פדות השכינה. פדות השכינה, בעזרת השם ברוך. אז מי שיכול להתפלל, שנצא לגמרי זכאים. הנה היום בנינו סוכה מבד. כבר היום הגיע ראש הפקחים, כבר שלחו צילומים, תעשה לו צו הריסה, תעשה, ברוך השם עברנו את זה. סוכה מבד. מה הוא בנה? עכשיו בונים סוכה? אחרי כיפור? אחרי ראש השנה? מה עכשיו הוא בונה סוכות? מה? סוכה? כל כך חוק, אסור. מי שיכול להתפלל, תבוא על הברכה. לפני שנתחיל, אז היום בלילה אני עושה תיקון הנפטרים, הכוונה עם צום. זה תיקון בעצם להבדיל חוץ מכם למתאבדים. הכוונה, אני עושה תיקון הכי קשה, שלא משנה מה אדם חטא, יהיה לו תיקון. מי שרוצה גם לרשום תלמידים. ותיקון עוונות הכללי. יהיה מניין שיצום ביום ראשון. עשו כל תיקון עוונות הכללי. ממש עננו לרשש כמה שעות. מי שרוצה שזכירו את שמו, אז הם מביאים מספר טלפון. שם ממש מחיר סמלי, למה כבר מספיק גובים. זה 03-778. 1778, ומכאן גם לבית הכנסת מוסיוף, שיכול, בפרט ידידנו, רב עבאדי הרפיש, קו סוד החשמל, הקופה הגדולה, זיכוי הרבים. אז אני חוזר 03-778-1778. לענייננו, יום ראשון בערב, זה הזכרה של מרת אמי, שולמית רחל בת מזל, שזה 5 שנים לפטירתה, מי שיכול להזכיר אותה. הייתה צמה
פעמיים בחודש שהילדים ילכו בדרך התורה. ועזבה את כל ענייני העולם הזה. מרת אמי בעשר שנים האחרונות, או יותר, כמעט ולא יצאה מהבית. היא רק הייתה עובדת את השם, מסדרת את הבית וכל היום לומדת ומתפללת. כמעט ולא יצאה לשום מקום. הייתה קודש הקודשים. הייתה לומדת, הייתי בא לעזור לה, לעלות למיטה וליל שבת. היא לא הייתה שומעת אותי הרבה פעמים מתוך שהייתה מרוכזת בתוך התורה. והייתי עומד על ידה ולא הייתה רואה. הייתה מרוכזת בתורה. והייתה אומרת לי, יש לי כוח ללמוד תורה, תלך, אני אסתדר לבד. יש לי עוד כוח ללמוד תורה. הייתי מגיע בעשר, עשר וחצי בלילה, אומרת, אני עוד יש לי כוח ללמוד תורה. ישב בגיל 85, 84, 80 ו... והייתה חולה. לא, אני לומדת תורה. אני עוד יכולה ללמוד תורה. שסיפרתי לה בין הזמנים, היא שמחה, שמחה שאין כמוה בעולם. היא שמעה מהרב שרעבי, שפאה זה עשו. היה לה פוני, בשמחות. במקום היא אספה אותנו בתור ילדים, במקום. היא גזרה את זה, ואני זוכר שהיא ראתה לנו שהיא שורפת את זה גם. שילדים, אם הרב עובדיה פסק, אז הולכים מחר. אבל פי שהיא מאוד רצתה את זה, והייתה לה עניות נוראה, הסכימה במקום לגזור את זה, איך שאנחנו ראינו בתור ילדים, ולשרוף את זה גם, ככה אני זוכר. מסירות נפש עצומה ועניות נוראה, לגדל עשר ילדים בחדר. בחדר. זכות שלה גדולה, שלי ושלכם, מה שאני מלמד זה שלה. בן מורבי רבי שלום אהרון בנכם. לפני שנכנס לעניין, אנחנו תמיד, בזכות רבי עבדי, מדברים, כולנו רוצים לצאת זכאים שבוע הבא, רביעי, חמישי, זה יום הדין הגדול והנורא. אף אחד לא רוצה שנה קשה. אנחנו נפתח ביום רביעי במילים תכלה שנה וכללותיה. כולנו רוצים תחל שנה וברכותיה. אף אחד לא רוצה קללה. ויש אפשרות, אני רוצה להגיד לכולם, להפוך את מידת הדין למידת הרחמים 100%. והיום אני אדבר על זה בעזרת השם, שזה עכשיו מצב, זה SOS, זה הדקות האחרונות לקראת סיום השנה. אנחנו פחות משבוע וכבר מסיימים את השנה. לא ייקרא שמו שנת תשפ"ד, אלא שנת תהא פדיון השכינה. נגמר. אין פדיון דלים, שהרב עבדי אומר. בעזרת השם. יהיה כבר יראו עין בעין את פדות השכינה. והכל הולך לפי הספר. איך הוא אמר השבוע, לוקחים אותם בצ'ופו שלהם. אני בירכתי. ולא יעזור לאף אחד כלום. וממש ככה אני שמעתי מאחד מהמקובלים, שמו היה רבי אברהם עטיה, שמה שכתוב בנביא, מצפון תיפתח הרעה, הכוונה עליהם. ובדיוק יצא בנביא, יצא מגמטריה דרך שיטת המסרק של הרב ידידנו רבי יקותיאל פיש, מצפון תיפתח הרעה, פיצוץ ביפרים בלבנון. בערך במילים האלה, בדיוק גימטריה. והרב הביא לנו עבדי, שיהודי לפני שנתו ביקש מהשם שיראה לו מה קורה בעולם, והביא לו את הפסוק ביחזקן על גוג, שגוג יבוא על ארץ ישראל והקדוש ברוך הוא יפיל אותם על ערי ישראל ועיניו תימקנה בחוריהן. בדיוק על מה שקרה שם עם הביפרים ועוד, בעזרת השם. ועכשיו כולנו מברכים אותם ברכה גדולה, את החיזבלונים, שבמקום עיניהם תימקנה בחוריהם, לא ייפול להם מהעיניים, ייפול הראש. אנחנו מעדיפים עסקת חבילה, בעזרת השם. אז נבין דבר אחד, חברים, שם זקני, זקנו, זקיכם, שהדבר הכי גדול בעולם, להביא את הישוע בידיעה, זה בן אדם לחברו, זה ויתור. כמה שיותר נמחל אחד לשני. ומי שזכה לקבל בזיינות, הוא זכה בפייס בחיים. הוא חבר רבי רחמים. זכה בפייס, פייס בחיים. בזיון, זה פייס, ממש ככה. פייס.
אין דבר שמביא ניסים ונפלאות לעם ישראל כמו שתיקה. אין דבר כזה בעולם. אני לא מכיר נוסחה כזאת. ששתיקה זה מספר אחד בעולם לניסים ונפלאות. אני הולך הפוך רגע ואז אני אחזור לעניין שלנו. שבוע פורסם ברשתות, ברדיו, אולי גם במדיה, אולי בטלוויזיה, אני לא יודע. אין לי רשת, אני לא יודע. אבל התפרסם שם על ילד שהיה בבר מצווה. ואני היה מישהו הבן של החבר שלי היה שם. הוא ראה את זה. הילד הזה נגע משהו בתזמורת, נגע לו בחשמל שם. כנראה שקרה משהו. נפל התזמורת, לא יודע מה. והוא כנראה, לא יודע מה, צעק עליו. איש התזמורת, הזמר, לא יודע, האורגניסט. צעק עליו, ביזה אותו ברבים, אבל לא בכוונה. והיו שם חבר'ה שקצת החרימו אותו, נידו אותו, צחקו עליו. הוא יצא לבחוץ ובכה, בכה. ובאו, הרגיעו אותו, גם הזמר הגיע. אמר לו, אני מכבד אותך, בקש את סליחתך, אתה נכנס, תן לך לשיר. קח את המיקרופון, תשיר. אני נותן לך, אתה... פיוס, אמר אני לא מוכן, ועוד. והוא בכה עד שפתאום ראו שהילד הזה מת על הדשא. איבד את ההכרה, עשו לו החייאה, כמה ימים היה בלי הכרה, וביום שני נפח את נשמתו. ומכאן, ילד בגיל בר מצווה, יצא רעש גדול בעולם, שהשם מזכנו, כמה להיזהר, לא לפגוע באף אדם, ובפרט לא בילדים. ומכאן להורים שהסבירו לילדים שכמה צריך לעזור בתלמודי תורה, בישיבות, בבתי ספר, לילדים החלשים, ולהיזהר, לא לפגוע, שזה ממש חס וחלילה גויים, זה דם על הידיים, שככה הילד הזה מסכן בגיל 13, מצא את מותו בדשא, מצער ועגמת נפש שהחרימו אותו בכיתה. זה דבר נורא שחייבים מאוד להרעיש הזה שמיים וארץ שכולם ילמדו תשובת המשכן שלא יהיה לאף אחד דבר כזה ולא תצא תקלה תחת אף אחד לא תחתיי לא תחתיכם וכולנו נדע איך להיזהר בבן אדם לחברו ולא סתם אולי משמיים הביאו את זה עכשיו ערב ראש השנה שנלמד מה מילים שאומרו על מילים אורגות או מילים מחיות, זה ממש רואים בעיניים, מילים הורגות, הרגו אותו. אז כל כך צריך להיזהר, כולנו נלמד רק להגיד מילים טובות. תמיד תעודד, זה המורי ורבי הרב שרעבי, תמיד היה אומר לנו דברים טובים. בדרך חיים טובים, אחי הגדול הרב בניהו, גם כולו רק דברים טובים. כולו רק דברים טובים. תמיד תראו אותו מדבר חיובי, תמיד דבר טוב. הוא הופך את הכל לטוב. וככה צריך כולם ללמוד מהדרך הזאת, גם את אישה בבית וגם אתה בן בבית, תמיד תדברי, תמיד תדבר טוב. בראש ובראשונה זה על אשתך, בראש ובראשונה זה על בעלך, בראש ובראשונה זה הורים, זה אחים, אחיות, משפחה, וכל מקום רק תפרגן ותיתן מילים טובות. זה הדבר הכי גדול. לפני שאני אכנס לנושא שרציתי לדבר, שנה עבדכם הקטן, היה, אפשר להגיד בכל הארץ, אבל הסתובבתי בצפון ובדרום, בכל מקום שיכלתי, פחות או יותר הייתי. הייתי בצפון הרחוק, השתדלתי גם בדרום הרחוק. כל מקום שיכלתי, שתדלתי שהשקירו, עשיתי. רוב המקומות שאני בא, אני מדבר בנושא קדושת בית הכנסת. מביטור. זה שתי הדברים שאני מדבר בהם. וכמעט 10 מקומות שדיברתי, ראיתי ניסים, ראיתי יער שצמח לי ביד, לא שערות. ניסים מעל הטבע שקרה לאנשים שקבוצה קיבלה עליהם לא לדבר בבית הכנסת. ואחרון נגדים, שבוע שעבר, אצל מורנו ורבנו עטרת ראשנו, שיבת כיסא רחמים, רבי מורנו עטרת ראשנו רבי מאיר מזוז, בדל לחיים טובים, ואחיו הגאון רבי צמח מזוז, שזכיתי לדרוש שם לפני חודשיים, שלוש, והשבוע גם ביום ראשון ביקש רבי צמח
שאני אבוא וידבר בישיבה קטנה. נסיע אותי לשם, אח של ידידי רבי רחמים, ויעקב כהן. הוא לומד במזקי הרבים גדול. הנין, הנין של רבי רחמים, חי חויטה הכהן. ממש יש לו נכדים, בנינים צדיקים קדושי העולם. אחד מהם זכינו שהוא בא פה, משתתף פה בשיעור, בנוותנותו, בן השיעור. ואח שלו, הוא בהרצליה, מזקי הרבים בכל מקום, לא נדבר. ואני דרשתי בכולל, בנוף ים, בהרצליה, והנין של הרבי רחמים חי חויטה, הוא עושה הגרלה כל שבוע רבי עבדי, 1,000 שקל, מי שלא מדבר בבית מדרש. ממש, כל שבוע. והם 40-50 אברכים, מדפיס כל מיני פליירים לספרים ומחזק. אז התקשר אליי החתן של הרב צמח, רב לירן, וביקש ממני שאני אבוא. מה קרה? בכיסא רחמים, הנכד של המשגיח ירד את המדרגות, נפל על הראש ואיבד את ההכרה. וכמה ימים הוא מורדם במונשם. בחורים בישיבה קטנה שהייתי, כ-80 בחורים, רב הבדי, חתמו שלא מדברים בבית הכנסת, שהוא התעורר. במוצאי שבת, זה היה ביום חמישי, במוצאי שבת התעורר הבחור. נס ופלא, מביאו אותי, ביום שישי כבר התקשרו, שעדיין היה מורדם במונשם, תבוא דחוף, תחזק את זה, את הנושא של דיבורים, שם לא מדברים בעיקרון. ממש בחורים נפלאים, אני אומר לכם, אני לא מכיר את הישיבה הזו, סך הכל בחודשים האחרונים. אני אומר לכם, ישיבה להפליא, בחורי חמד ואבריחים, אני יכול להגיד לכם, מסולאים בפז ובפנינים. ממש גאוות עולם התורה הספרדי. בבני ברק זה הם. אחד-אחד שייטת מתגן. אחד-אחד, ממש מיוחדים. בניינים מלאים. ואמר לי הרב צמח, אני רוצה גם דרשה בישיבה גדולה, לא רק ישיבה קטנה. אז הוא דאג שאני ביום שלישי יהיה גם בישיבה גדולה, וגם שם עשיתי חיזוק, בשתיהם כמעט 300 בחורים, בן פורת יוסף, מסולאים בפז, מיוחדים, אין להם טלפונים, רק יושבים לומדים, בקיאים בשס, ופוסקים ממש גדולים. ואני מספר את זה רק שתראו מה זה שמקבלים, לא נדבר בית הכנסת. התעורר. סיפרתי להם את הסיפור בארצות הברית, חייל שאני עשיתי חיזוק פה בארץ, החתמתי, דווקא סבא שלו, הוא רב בית הכנסת, איש מצליח בדרום, הוא טונסי. והחייל הזה גם טונסי. והחתמתי בשבילו 20-30 איש. ולא שייך שהוא יתעורר. הרופאים נותנים לו 200% שהוא לא מתעורר. אין שייך כזה שהוא יתעורר. אין ברפואה אחד שמתעורר. והחתמנו 20 איש, אולי קצת יותר, והחייל התעורר. זה פלא. מראתי מוש, היא דתייה, ו... קיבלה חיזוק. אני לא יכול להגיד איפה הוא, אז אני אגיד בארצות הברית. למה לא מרשים לי להגיד? אבל כשהייתי בכיסא רחמים, אחד הבחורים אמר לנו, אנחנו בני דודים, משפחה, וזה נכון. השבוע הייתי בדרשה בכולל שהסבא שלו, שהוא הזמין אותי, באיש מצליח, שם בבית הכנסת על יד, הוא איש מצליח, הזמינו אותי לבוא עוד פעם לדבר. הלכתי לדבר. אמרו לי, הרב, כבר יש הסרטה, תדע. אתה לא צריך להסתיר את זה. כבר מוסרט ועומד, איך החייל הזה מתחיל להתעורר. וכל זה חברים, בגלל שחתמו, לא הרבה. 20 איש לא מדברים בית הכנסת. ואמרה לי, האמא, כבוד הרב, אין אחוז אחד שיכול להתעורר בחיים. אין דבר כזה. אולי יכול להתעורר. בזכות, ברגע שעשינו החתמה, וקיבלו, לא קיבלו, מי יודע מה, דברים בומבסטיים. קבלות קטנות. הוא קם, כמובן עשיתי לו 10 מטענים של חולה, עשיתי לו תיקון היסוד, אבל את עלית על כולנה, זה תשובה, עשו תשובה. למה אני אומר את זה? בזוהר הקדוש כתוב הרב עבדי, שמי שלא מדבר בבית הכנסת, נכתב לאלתר בראש השנה לחיים. ראש, כך כותב הזוהר. מי שמקבל עליו לא לדבר בבית הכנסת, נכתב ונכתם בראש השנה לחיים. וחס וחלילה הגוי, הגוי שלא מקבל, נחתם לאלתר למיטה. זה זוהר על הגויים, שכולם דינם בני מוות הם. זאת השם יתברך. הראיתי להם השבוע בדרשה אצלי בישיבה בהרצליה, ספר של הרב מיללוב, מבני ברק, זכרונו לברכה. כדאי שכל אחד יהיה לו את זה.
זה ספר חיזוק לקדושה בית הכנסת. הוא היה מחולל מהפך הלא לדבר בציבור החסידי. הוא הפיץ את כל הפלקטים, הנה אתם רואים מצד שמאל, אסור לדבר בשעת התפילה וקריאת התורה. הוא הפיץ את זה בעולם. והוא היה רוקד ביום שמחת תורה, הרב עבדי, לא עם ספר תורה, עם הפלקט הזה. אסור לדבר. וקראו דרכו אלפים שניסים, מי שקיבל לא לדבר, הוא העיד על עצמו שבכל הקהילה שלו אין אחד עם המחלה, הועיל וכולם שומרים חזק לא לדבר על בית הכנסת. והעיד הרב אוזנר, התפשטות המחלה הנוראה, כי השפשטות הדיבורים בבתי כנסת, וברגע שמקבלים לא לדבר, שם זקני גם אני אחזור בתשובה, בבתי כנסת, בתי מדרשות, ייעלם המחלה. ככה מעיד הרב אוזנר, שהבעל גילויים נוראים, ראה את הרשש, כמדומני תארי, היה לו גילויים מעולם העליון, ידוע, הרב אוזנר היה קודש הקודשים, ככה העיד עליו חזון איש, ועודו צעיר, אברך בגיל 30 ומשהו, כבר היה מלאך. אומר, ברגע שהפסיקו לדבר, גם הרב חירארי, רבי שמעון, הראו לו בחלום שכל ירי הטילים בא בגלל דיבורים בבית הכנסת. ואמרו לו בחלום, ברגע שהפסיקו לדבר, לא יהיה ירי טילים. ירי הטילים לא תלוי בצהל, לא תלוי בלהרוג את נסראללה עם מחשימו והבית זכרו, ולא בימות סינואר או מוחמד סינואר. זה תלוי בלא לדבר בבית הכנסת. מי שרוצה ישועה, יקבל עליו לקראת ראש השנה, אני לא מדבר. ורבותיי, זה, אני אומר לכם, אני ראיתי בעיניי השנה, יש רב גדול בצפון, ליטאי, יש לו מוסדות ענקיים שם. הוא לא יכול לדבר מהמחלה. אני הייתי בכולל, התלמיד שלי לומד אצלו, החתמתי את הכולל כולה 28, לא יותר. בן אדם חזר היום מדבר. אני לא אגיד לכם עברי לגמרי, אבל ברוך השם, הוא אמר לכולם, ייבדל לחיים טובים, יש רב אחד במרוקו, יש לו 10,000 חסידים. לפני 4 שנים הוא הכריז, אני לא ממשיך. אין לי כוח. המחלה הכריעה אותו. דיברתי בקו כל יהודי מרוקו, שכל החסידים שלו עכשיו חותמים לא לדבר 40 יום. אותו יום חתמו, מאותו יום עד היום הוא מדבר. זה קרה אחרי קמפיין שעבדכם הקטן מאיר דוד עשה בכל יהודי מרוקו. 40 יום חתמו אלפים שלא לדבר בית הכנסת, לרפואתו. כן הרבה יחי יאריך ימים, בטוב, אותו רב, רבי יאשיהו, זה בזכות זה, שקיבלו לא לדבר בית הכנסת. ויאריך ימיהם בטוב, שנותם בנעימים. לכן כולם, כאיש אחד, בלב אחד, מקבלים קבלה, שם זקני, נוראה, נוראה. אגב, מורנו ראש הישיבה, רבי דצדקה, היה בא לבית הכנסת, רואה פתק כזה, אסור לדבר בשעת התפילה וקריאת התורה, הם מוחק אותו. היה משאיר את המילים, אסור לדבר בבית הכנסת. הוא אומר, אין בהלכה בשעת התפילה. בית הכנסת, גם אם אתה נמצא בשלוש בלילה, בשתיים, באחד, ורק ציפורים עפים באוויר, אסור לך לדבר. גם לא בתפילה. אין, אסור לדבר. מרן כותב בשולחן ערוך, בתי כנסת אין שכים בהם שיחה בתלה. מה שכתוב לא לדבר בשעת התפילה, שאתה מתפלל ברחוב. אם אתה מתפלל בתוך בית הכנסת, אסור לדבר בגלל שזה בית הכנסת. ודבר שני, שאסור לדבר בתפילה, זה תרתי לרעותה. אני אגיד לכם, היום אני ראיתי שבוע, ראיתי סיפור בישיבה אצלי, כתוב. דבר שלא ראיתי את זה מעולם. זה גם מוציא את זה הרב מימון, הנכד של הרב חירארי והרב חורי. הם הוציאו את זה. הוא כותב שם כך, מעשה באוסטרליה, שכל הגויים אין להם את האסון הזה. יהודי שבא להוביל את ביתו לחתונה וקם בבוקר להכנות ובאים למיטתו ומוצאים שנפטר הבן אדם. האבא בבוקר של החתונה של הבת שלו, אסוני ישראל, באים מהירים אותו, אבא חתונה, משם לבית קברות. במקום 7 מחופה, לא עליכם שם הווה אבלות. הוא בא הנפטר בחלום. ואמר להם, תדעו לכם, שלקחו אותו משמיים בגלל הדיבורים בבית הכנסת. זה מפורש, זה השבוע ראיתי. עוד דבר ראיתי, ילד שהתנפח לו הגרון פי 2 וקיבלו ממחלה, וקיבלו לו לדבר בבית הכנסת, וחזר גרונו כגרון כל אדם רגיל. רגע שקיבלו, לא לדבר בבית הכנסת. אסור לדבר. זה על הגויים, לגויים פשע פלילי, אבון בא לחופר לגויים.
שונאי ישראל. אז כולם בעזרת השם חזקים והתחזקו עוד יותר, שלא ידברו בתי כנסת ובתי מדרשות, וגבר ישראל, אמן כן ירצו. דבר שני, אני לא אעריך בו הרבה, ושמעתי את הרב עבדי, ברוך הבא רבי אברהם, אתה רוצה עוד 5-10 דקות שאני אסיים פחות או יותר? אה? בסדר רבי אברהם? בוא בוא, ברוך הבא. עוד דבר, אז ככה, מכילה ברשות ידידי רבי אברהם הכהן, ככה. אז עוד דבר מאוד חשוב, אני שמעתי שהרב עבדי מדבר שהשבת הזו היא שבת אחרונה. יש איזה אחד שהוא מפיץ, כן. וזה שבת אחרונה, אני רוצה להגיד לכם ככה, שנה שעברה, גם פה במוסיוף, אני דיברתי במה שעכשיו אני אומר לכם. בכל מקום, בשמע אותי אחד, והכריז בבית שלו, ואני מבקש שכולם מפיצו את מה שאני אומר לכם עכשיו. שלשמור לכל הפחות את השבת האחרונה. ודאי חייבים לשמור את כל השבתות, כן? אין הבדל. אבל השבת הזאת היא קריטית. למה אני מספר לכם? זה, הבחורה הזו, אחד קיבלה שבת, שמע רבי אברהם, ואתה לא תאמין. הבן אחיד יושב פה, של הרב עבדי. כן, זה הצדיק הנסתר. רבי אברהם עבדי. רבי אברהם זה צדיק נסתר. והבחורה קיבלה חילונית שבת אחת. היא הייתה במסיבה, שמעו, והיא שמעה ממני, דרכי, שלא לדבר, שבת אחת. בקיצור, היא והחברות שלה היו מול המחבלים, יורים עליהם במגים, זורקים עליהם פצצות, ומה לא? והיא צעקה במסיבה. הרב אמר, שבת אחת תציל. ככה היא שמעה. במוסיוף, בהרצליה, לא יודע איפה היא שמעה, אבל שמעה במדיה. שמעה, קיבלה. היא אומרת לבורא עולם, תציל אותי בגלל השבת האחת. תציל אותי. תשמעו מה זה. לא פוגע באף כדור. היא לוקחת את הרכב, היא נוסעת, כל הרכבים נשארה בתמונות שרופים. לא יכולים לנסוע. תקועים, אי אפשר לברוח, זורקים רימונים, זורקים RPG, אי אפשר. היא נוסעת עד שדרות. היא מגיעה לשדרות, היא רואה חיילים. היא לא ידעה אלה מחבלים מחופשים. אמרה, ברוך שהחיינו. אז היא באה לדבר איתם בעברית, שברוך השם, מדברים איתה בערבית, אומרים לה, אין תל יהוד. ומיד ירו עליה צרורות. אז היא שוב פעם צעקה, בורא עולם, קיבלתי שבת, מכאן היא מקבלת עוד שבתות. תציל אותי. אתם לא תאמינו, היא נפלה עם הרכב לוואדי, עובר כמה שעות, באים חיילים, כמובן חיסלו אותם, את כל שונאי ישראל חיסלו אותם, כן? ישר כוח, תן הרב, טובים השתיים מן האחד. כן? חיסלו אותם, ירדו לוואדי, מצאו אותה. בודקים, חיה! משם פינו אותה, זה ששמע את השיעור, ודיבר עם בת אחותו, בת אחיו, היא באה אומרת לו, אתה יודע מה הציל אותי? השבת האחרונה של השנה. דבר שני, לפני שרבי אברהם מדבר ככה. היום בלילה, זה הזכרה של אותו תנא אלוקי, חפץ חיים. למה אני קורא לו תנא? שהדיבוק, שהיה ברעדין, אמר בשמיים, קוראים לחפץ חיים תנא קטן. לכן אני קורא לו תנא. שהוא הביא בעולם את הנושא של שמירת הלשון. וכל אחד פה שיושב פה ורואה אותנו דרך אתר מוסיוף ועוד, שומע אותנו דרך כל ההפצה שיש פה, כל אחד רוצה שנה טובה. אז תכף כל אחד שיוכל לתרום מה שיוכל לתרום, אבל תשמעו אותו מה אני אומר לכם. מי שמקבל עליו, לא לדבר לשון הרע. והגמרא כותבת, אני רוצה להגיד לכם דבר בגמרא שלא יודעים את זה. כך כתוב. מי שמעביר על מידותיו, כמה כוונה שותק, מישהו דיבר עליו, יכול לדבר עליו, שותק, מעבירים מן את כל פשעיו, זה כולם יודעים, כן? זה לא מחדש לכם, עכשיו תשמעו טוב, תקשיבו טוב טוב, אומר רש"י, מי שלא מדקדק להחזיר רעה למי שעשה לו רעה, אין מידת הדין
מדקדקת אחריו רבי מנשה, אלא מנחת והולכת לה. אף אחד לא רוצה שבוע הבא ביום רביעי בערב, יום חמישי בבוקר, יום שישי ביום הדין הגדול והנורא, שמידת הדין תדקדק אחריו. אם אתה, אם את בבית, אתה בבית, ותר, תוותרי לבעלך, לאשתך, לחברים שלך, לשכנים שלך, ותשים מחסום בפיך, ותקיים הלילה, תדיק לו נר, לבקש ממנו שיהיה לנו סייעתא דשמיא, הדבר ראשון לשתוק בבית, ששם אנחנו, הפה שלנו פתוח, וואו, מול משפחה, אנחנו, אוי וואי, אוי וואי, איפה הפה שלנו? למה הגמרא כותבת שמאה אסונות, שיעור טוב, הולכים בשתיקה אחת. פעם אחת שתקת, פעם אחת עבר מישהו ברחוב, ירק עליך באופנוע, עשה לך תנועות, איים עליך, ואתה יכול לתת לו חרבו דרבו, ואתה שותק. אתה יכול להשיב לאשתך, למשפחה, מישהו ביזה אותך, הנה עכשיו גבאי בית הכנסת, באים אנשים, מבזים אותו, מדברים עליו, בא אדם, מדבר, מבזה אדם. לא משנה. מי אמרו, אני לא... מדברים עליך? אתה שותק, כל אחד מהקהל ששותק, אומרת הגמרא, 100 אסונות הולכים בשתיקה אחת. 100 מחלות ממירות, 100 כתב"מים, ירי, מה לא, הולכים בדיבור אחד. לכן כולנו לא יוצאים מפה בלי מידת הוויתור הכי חזק בעולם. רבותיי, זה SOS. ראיתם איזה שנה קיבלנו? ראיתם? ראיתם כמה הרוגים? ראיתם? 1,700 בערך הרוגים, 700 חיילים ומעלה, 20,000 פצועים, קרוב ל-100,000 לא בבתים, עקורים, איבדו עבודה, איבדו בית, איבדו משק. אני מכיר, יש פה אנשים שבאים לפה, יש לו משק בכפר יובל, על הגדר, נשרף להם. לולים, תרנגולים, פרות, נשרף הכל. אנשים איבדו רבבות, מיליונים, מיליארדים איבדו. אף אחד לא רוצה להגיע למה שהגענו, רוצים שנה אחרת. אז אני עכשיו אגיד ידידי רבן שהוא ידבר, אחרי זה אני רוצה לתת פה עוד איזה הפצצה כבדה על ראש השנה, למה שבוע הבא אני יום חמישי לא יכול לבוא. בטח, זה יוצא חג. אז אני חייב עוד לתת פה התקפת כתב"מים אדירה על שונאי ישראל, בכבוד. בבקשה. ערב טוב לכולם, ברשות מורנו ורבנו הגאון הגדול הרב מאיר שמואלי, שמשמרהו חיו ויזכהו, מחשובי בית הכנסת מוסאיוב.